לא אל תבקשי, קבלי אותי עליי, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדיי. סליחה אחי, אפשר לשבת? מה הדבר? אמר ליונה. לא יודע. למה אתה פה כל כך גבוה? הבנת? תסביר. אני לא יודע, לא הבנתי מה הולך. תסביר. אני אדבר. תספר את האחי, אתה בגד. מה הדבר? אמר ליונה. איך? מה הדבר? אמר ליונה. כנפיים. אתה יודע מה הוא אמר לה? למה אתה פה כל כך גבוה? הבנת? הבנת? כן, כן. תסביר. יונה, עם ישראל, משהו יונה. תסביר. נו. מה הבדיחה? זה מה שאמרתי לך, זה מה שהבנתי. לא הבנת. אני לא הבנתי טוב מאוד. לא הבנת? לא. סתם. סליחה, אתה יכול לא, רק לצלם אותי שנייה. סרטון לאמא שלי. אוקיי? זה מצלם כבר. אוקיי. נה! תודה רבה. זהו. אחלה סרטון, תאמין לי. שומע? כן. יש לי פה, תקשיב, יש לי פה גנב תיקים. גנב כובעים, סליחה. הוא גנב לאח שלי הקטן ולבן דוד שלי את הכובע. אתה רואה את הבחור הזה? אתה רואה אותו? גנב לאח שלי הקטן ולבן דוד שלי את הכובע. ילדים קטנים, בא, שדר אותם. גם אנשים מבוגרים, זה בן אדם, אני אומר לך, הוא לא רואה בעיניים. אתה רואה אותו? זהר על הכובע שלך. הוא, אני לא יודע, אני לא מכיר אותו. תשמעו, יש לך כובע יפה אבל. זהר. יש מצב לגנוב לך. סבא? שומע, גבר? אתה רואה את הבחור הזה? אבל הוא תמיד עושה את זה. מעיין ולא חושב. תגיד אחי, אפשר לשמור לך על הכובע אולי? לא, תתרחק ממנו. רק לשמור לך על הכובע, שומר לך... תתרחק ממנו. בלי כסף. לא. שומר לך על הכובע. תתרחק ממנו. תתרחק. בסדר. מה קורה אחי? תגיד, אפשר לשמור לך על הסוודר? מה? תן לי לשמור לך רגע על הסוודר. אפשר לשמור לך על הסוודר? תגיד לי אחי, אתה יודע איך אני מגיע לפה לגרנד? גרנד קניון? כן. הלו, כן. שמע, אני לא חושב שאפשר בכזה מחיר. באמת. מה? איך אני מגיע? לא יודע אותו. 1,000 בביט, תקשיב, 1,000 בביט לא פחות. לא פחות מ1,000 בביט. כן. לא פחות מ1,000 בביט. כן, אני אומר לך ככה, אם לא אני הורג בן אדם. מה אחי? איך אני? 1,000 בביט אחי, שמע, אם לא אני באמת אגיד לך, אני מסיים אותו. דבר כזה אני מסיים. איך אני מגיע אבל אחי? קח מונית, זה רחוק מפה, זה לא פה. מונית? זה לא שני צעדים. לא, מה זה 500? מה זה 500? מה זה 500 היום? מה זה 500 היום? מה זה 500 היום?
מה זה 500? הגרן. קח מונית משם זה רחוק, זה כמה קילומטר. לא, לא. לא, איזה, נראה לך? לא מביא את זה לאמא שלי. נראה לך? סתם, שומע, אחי. אתה אחלה גבר. אתה אחלה גבר. כן? כן.